עוד הם ממשיכים לענות אותי עם שבב הסוסיתא שהם שמו לי בראש בניתוח מוח בכפייה בשנת 2016. אתמול כשהלכתי לישון בלילה היה לי שקט לשם שינוי. במהלך השינה עשו לי זמזום עוצמתי בתוך המוח לאורך כל השינה. ככה עוצמתי כמו בכל פעם מאז שנת 2016 שאני יושן. כשהתעוררתי כל המוח שלי היה מזמזם זמזומים עוצמתיים. אפשר להגריר את זה כתופת בתוך המוח, ממש כאילו, לא יודע, כאילו זה דברים מתפרקים בתוך המוח, ומאז ועד עכשיו יש לי זמזום עוצמתי ללא הפסקה, ככה שאני בקושי שומע את הסביבה, ואני כמעט ולא יכול לעשות כלום. אם אני עושה איזשהו משהו, אז אני ממש מכריח את עצמי בלית ברירה, אני לא יכול לעשות כלום, חוץ מאשר לשכב במיטה ולחכות שזה ייפסק. וכשאני שוכב אז הם עושים לי עוד יותר זמזומים, עוד יותר ועוד יותר, אבל בכל זאת אני כמעט ולא יכול לעשות כלום, לא להסתכל על סרטונים, לא לקרוא, לא לכתוב, לא כמעט, כמעט וכלום, פשוט ככה, <זזזז> <זז> בתוך המערכ שאני בקושי יכול לעשות איזשהו משהו, שלא לדבר על פרטיות וכולי, שכבר איזה שש וחצי שנים הם מונים ממני לקיים יחסי מין ויחסי אישות. ואת כל שאר הדברים. והשעה עכשיו 4.42, 10 בדצמבר 2022, בהמשך לכל מה שסיפרתי על הניתוח מוח בכפייה שהם עשו לי. כל הזמן אני מנסה לחשוב עליהם מחשבות טובות, בכל זאת. אימא שלי אמרה לי, שדיברתי איתה על זה, אז היא אמרה לי, טוב, אז אתה עכשיו לא לבד. אז אני מנסה לחשוב, כן, אני עכשיו לא לבד. יש איתי כל הזמן מישהו. ו, וגם אני מנסה לחשוב שהם לא רוצים ברעתי, אלא לטובתם שלהם, כל מיני, כל מיני פסיכולוגיות, כל מיני דברים כדי לשפוט אותם לקולה ולא לחומרה. וזה מה שאני מנסה, אבל זה כמעט ובלתי אפשרי, שאני כל הזמן תחת, תחת עינויים, כבר שש וחצי שנים. <זור> <זור> ככה בתוך המוח שאני בקושי שומע כלום אז כשאני מתעורר לפעמים ואני עושה תיעוד על כל הדברים האלה וכל המוח שלי מצלצל וכל מיני כאלה דברים אז יוצא לי כל מיני דברי גנאי כל מיני מילים לא יפות ודברי גנאי שאני לא רוצה לא רוצה שאחרי זה אני שומע את זה אז חורה לי האוזן אז בטח ובטח שאני לא רוצה שאחרים ישמעו את זה אז בכל מקרה זה מה שהם עושים עכשיו איך שאני מדבר, כל המוח שלי ואני בקושי שומע את הסביבה בהמשך לכל מה שסיפרתי, כבר אפשר להגיד שכבר שלושה שבועות שהם עושים את זה, כל הזמן זמזום עוצמתי בתוך המוח ללא <סלולה> הפסקה גם ביום וגם בלילה, אני חושב שהם מנסים לאשפז אותי בכפייה כדי להצדיק את עצמם או כדי לשרת כל מיני מטרות שלהם, לא יודע כי הם פשוט ממש לא מאפשרים לי לעשות כלום, כבר במשך ש... בין שתי שבועות לשלושה שבועות, וכל היום רק מעניין אותי, כל היום וכל הלילה. שאני כל הזמן צריך להסתגר עם עצמי, ואני כל הזמן עושה כל מיני קולות בלתי <אח> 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 רצוניים כאלה. אז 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 אני אני לא רוצה גם שאחרים ישמעו את זה, זה כל הזמן מסתגר כזה. ו... ואני כמעט ולא יכול לעשות שום דבר. אז זה הכל בהמשך לכל מה שסיפרתי. ומקווה שהם יעזבו אותי ושיהיה לי שקט כמה שיותר מהר